שיחות על מחול עם רינה ירושלמי, תיאטרון עתים ונחמני, ונמצאים גם טרי אשל ורינה גלוק. רינה, שלום. שלום, שלום. ותספרי לנו קודם, איך הגעת לעולם המחול, על המורים שלך? אוקיי. אני לא זוכרת, אבל הסיפור שאימא שלי תמיד סיפרה שבגיל 4 היא כבר לא יכלה לשאת את זה שאני רוקדת ברחוב בכל מיני מקומות, היא לקחה אותי אז לירדנה כהן. והיא כנראה גם ידעה שירדנה לא מלמדת איך לרקוד, והיא רצתה שיהיה לי את החופש לרקוד עם עצמי. אז היא העדיפה לא לשלוח אותי לשיעורי בלט ולא ריתמיקה, וככה הכרתי את ירדנה כהן. ומגיל 4 הייתי כמעט יום יום עד גיל 18, עד הצבא. וזה איך שהתחלתי. ומה היה שיעורים אצל ירדנה? זה היה בנוי קצת שונה מקבוצות גיל לקבוצות גיל, אבל נגיד לילדות הקטנות, לא הראתה צעדים, אלא יותר אמרה, אני תלכו, תרוצו, אז כל אחד עשתה את זה איך שהיא הבינה, ולא תרימי רגל, תורידי ככה, שום הנחיה. את זה אני זוכרת לאורך כל השנים בעצם. וגם, לא משנה, אפילו בגיל 4 היא צריכה להביא נושא ולרקוד אותו לפני הקבוצה. לרקוד אותו לפני הקבוצה, והילדות היו אומרות כל מיני דברים, מה הם חשבו, מה הם הרגישו. לפעמים, אולי בגיל הצעיר, היא יותר נתנה נושא, נגיד אביב, סתיו, כל מיני דברים. עכשיו, תמיד ליווה אותנו, ליוו שני נגנים. אני לא זוכרת את שמו, אבל תמיד ליוו אותנו שני נגנים, אחד על עוד ואחד על תוף. והם היו, שוב, הם לא באו מוכנים מהבית. איך שהילדה מתנועת, הם את זה ליוו. אז זה היה כזה טוטלי עצמאי. אחר כך, מגיל 6-7, כבר התחלנו יותר נושאים משותפים לכל הקבוצה. הוועד ביקורים, דברים שקשורים בחגים, הרבה עניין אותה דברים שהם חלומות, היינו צריכים לספר חלומות, אבל בתנועה. והיה מה שנקרא פעם בשנה יום תלבושת. אז היינו צריכים להכין רק מדברים שיש בבית, ובעיקר שהילדות הכינו את זה לבד, לא שאם את תיתן לתופרת, לתפור, כל הדבר הזה. אז אני חושבת שעיקר הכיוון שלה היה להוציא את מה שיש במחשבות ובנפש וברגשות, לתת לילד, לילדה, להוציא את זה דרך הגוף עם הגוף. אז בעצם את מנהלת דיאלוג עם הגוף, ככה אני לפחות מ-4 עד גיל 18, וזה הפך להיות הדבר הכי חשוב מבחינת התקופה שאני זוכרת. יותר מהלימודים, יותר מתנועת הנוער, זה היה שעות שהייתי מחכה להן. עם הזמן היו כבר נערות, ולפעמים עם נשים כבר בגיל יותר מבוגר ביחד, והנושאים התחילו להיות יותר מורכבים, והשיחות על הנושא היו כבר יותר. ואחד הדברים שהיא הנחתה לגבי הביקורת, זה היה לוודא שהביקורת נעשית בצורה חיובית. כי את יודעת, בקלות ילדות אומרות לא אהבתי, כן אהב. ואז איך להביע את המחשבות, או את מה שנקרא הביקורת על הריקוד הזה, או דרך שאלות, או דרך מה היה ברור, מה לא היה ברור, מה היה כדאי לשנות, אבל זה פעם לא טוב, לא טוב. זה לא היה תלוי בשפיטה. אני חושבת שזה היה חינוך די יסודי, וזה המשיך ללוות אותי כמובן. האם זה מתישהו הגיע גם לתרגילים יותר מסודרים? אני זוכרת כבר כשאנחנו יותר מבוגרות, אז זה יכול להיות תרגיל כמו ללכת אחת אחרי השנייה, או להניע את האגן, אבל היא לא הייתה מדגימה
והיא לא הייתה אומרת, אם אתה רוצה להניע את האגן, תתחיל מהצוואר. לא, אין לנו חיות כמעט, שזה היה באמת יוצא דופן אז. חברותיי לכיתה היו לומדות בלט בדרך כלל, אצל אחיפובה, גרוסמן בחיפה. ואנחנו לא, הקבוצות שהיו אצלה, אז לא, וזה היה איזה מין, כמו לכתוב יומן, חיים כזה. ומתי שרצית לקחת גם שולים אחרים, היא הייתה נותנת, זה היה מפריע לה? לא, אני גם הייתי בשומר הצעיר, אז לרקוד בלט קלאסי זה ממש בורגני, וזה לא הולך עם זה, אבל לא, זה לא, איכשהו זה לא קורה. עם הזמן גם התרגלנו לכתוב בעקבות השיעור, מחשבות על מה שהיה, מה אני רוצה לשפר. אני ניהלתי יומן לריקודים, כאילו, מה אני רוצה לעשות בשיעור הבא ודברים כאלה, אז למדנו גם לחשוב דרך המילים על הריקוד, שזה בהחלט היה מוסיף. ואז, בהמשך... לי זה היה ברור שאני רוצה להיות רקדנית, זה בכלל לא היה ספק. אבל לא היה לך ברור גם כן בגיל 16-17 שהיית צריכה תוספת? לא, אז אני אומרת, אחר כך עברנו ממילא לתל אביב, המשפחה עם הצבא, בגיל 18, ואז באמת נפגשתי איתך. זה היה לי ברור שפה לומדים איך לעשות את הדברים. אבל אני מוכרחה לומר שאז הפסקתי לרקוד. וזה איכשהו הבהיר לי משהו, שאתה לא יכול מצד אחד ללמוד שפה ממישהו אחר, ואז להמשיך לרקוד את עצמך. אז זה היה קונטרסט מאוד רציני. אני רציתי את זה כי רציתי להפוך להיות רקדנית בעולם המחול ולא בעולם הפרטי שלי, לפחות אז זה מה שחשבתי. אז אתה עובר שפה. זה לוקח זמן להתרגל שמישהו מראה לך בדיוק מה ואיך לעשות. ואיך היה לך לעשות את זה באותו זמן? מבחינת הפניות שלי לזה, היה לי זמן לעשות את זה, כי הצבא... לא מבחינת זמן, סליחה, מבחינת ההתייחסות שלי. היה משהו מעניין, כי לא התחלתי מבלט קלאסי, התחלתי ישר דרך הבלט המודרני, אמרת גרם, אז היה שם משהו עדיין מאוד חי, מאוד, זה לא הרגיש שזה לא חופשי, שאי אפשר לבטא דרך זה, אבל זה עולם אחר, זה עולם אחר. לא יכולתי פתאום לקום, לא יכולתי לחזור יותר לקום באמצע החדר ולהתחיל לרקוד. זה נגמר. כן. כן. זה הפסד וזה הרווח. כן. ובאנגליה, שנסעתי אז ללמוד אצל לידר, אז אמנם זה המשך של מורה שמראה את התרגילים, מבקש את התרגילים, אבל הייתי צריכה להביא יצירות משל עצמי. להביא נושא ולהביא יצירה, זה היה חלק מהשיעורים. אז היה מאוד קשה לחזור לראות איך אני לא נשענת על הטכניקה, אלא על מה שהייתי רוצה לעשות. אז זה סיפור מעניין. זה מקשה לחזור למה שקיבלת מיד חופשי, דלת. לרקוד חופשי זה כבר לא יכולתי. כן. אבל ברגע שהתחלתי ללמד אפילו את השחקנים, זה כל מה שעשיתי. הבאתי אותם להתנועע איך שהם יכולים, בלי שום, אף פעם לא להדגים ואף פעם לא להגיד תרים את הרגל יותר גבוה, פחות אף פעם לא. כך שבמובן הזה, את דרך ההוראה שלה העברתי לעבודה שלי עם השחקנים. והמשכת לרקוד בעצמך גם כן? בלונדון כבר היה לי בעיות עם הגב, נסעתי אז דרך אגב לאסן ורדן, איפה שהיה בית ספר של פינה באוש, אז עוד היה קורט יורס בחיים. כן. אז פגשתי אותו, ואנטוני טיודר היה שם, והיה סאמר סקול כזה. לא יכולתי לרקוד, אבל ביקשתי לשבת ולהשתתף בתור צופה. ואז שאלתי את טיודור, מה עושים? אני לא יכולה לרקוד. אז הוא אומר, מה את חושבת שאני יכול לרקוד? אבל הוא כיוון אותי למשהו, הוא אמר, תקשיבי, תראי מה העולם מציע לך, לא מה את מציעה לעולם. ואז באמת יצא שחזרתי ללונדון, פגשתי את יוסי ישראלי, הוא אמר, תבואי, תלמדי ברד התיאטרון. ואז עזבתי את לידר, ועברתי לתיאטרון, פחות או יותר.
וזה מה ש... בגלל מה שהתעודה עזור לך... לא, אני הבנתי שעם אמביציה חד-כיוונית, הגב שלי ואני יהיה רק יותר בכאבים. ובאמת הייתי זקוקה לא להמשיך את העבודה הטכנית שהיא קשה מאוד למי שיש לו בעיות גב, זה לא כמעט אפשרי. אבל הספקתי ללמוד קצת קלאסי שם בלונדון אצל... לא הסדלרס ווילס, אבל נינט דה ולואה. אז פגשתי אותה ושם לקחתי קצת שיעורים. ושוב, לידר זה דבר, זה בין גרהם למרי ויגמן של ירדנה. ירדנה באה בעצם מהטכניקה של מרי ויגמן מגרמניה. אז זה מין דבר אירופאי מודרני, אבל אחר ממרתה גרהם לגמרי. ואיך עם יוס הספקתי לתופעות שלו? הם עשו חזרה על הגרין טייבל, שזה הכי מפורסם. אז הייתי רואה חזרה, אבל הוא כבר היה מבוגר וקצת הדריך. אבל לא ראיתי את הריקוד המלא. כן, ראית את זה אחר כך עם בת שבע? את הגרין טייבל? לא, לא יצא לי לראות. אבל הכרתי את אחד הרגלניות שהיו אז בבלט המקורי, היא לימדה תנועה ברדה. איפה שלמדתי תיאטרון, אז איתה קצת יצא לי לדבר. האירופאים מעניינים עם המחול, ההתפתחות שלהם היא מאוד מעניינת. ואיך היה שעברת לעולם העברת, הרגשת שעברת לעולם המשחק? זה תמיד מלווה בתחושה של משהו שהולך לאיבוד, כי עד אז דיברתי דרך הגוף עם הגוף, לא ידעתי לכתוב, לתת ביטוי במילים, הראת שיר, סיפור, הכל היה דרך הגוף. וברגע שנכנסתי לעולם התיאטרון שהמילה היא מובילה את הגוף ולא הפוך, אז זה היה מעניין, אבל זה ממש שונה. ואני זוכרת שעוד באיזשהו שלב חזרתי לארץ ואפילו לקחתי שיעורים אצל ניסן נתיב ואצל נולה, חשבתי להיות שחקנית. לא הגעתי לדבר מונולוג, זה היה בלתי אפשרי. לא הבנתי את שהמילה יכולה לתת את מה שהגוף יכול לתת. אחר כך מתרגלים ועובדים. כן. לשנות, וואו. אז תמשיכי הלאה, משם חזרת ארצה? משם, מלונדון, חזרתי לארץ ורקדתי קצת אצל נעמי אליסקובסקי. היא הכינה איזה מופע, אבל אני כבר... וקיבלתי עבודה בקאמרי בשלמה המלך של מאיה סנדלר לרקוד עם ג'ואנה פלד. אבל באחת ההופעות משהו קרה לי עם הרגל והגב, וממש הייתי כבר בשיתוק של רגל אחת. ואז הכרתי את פלדנקרייז. ושם זה היה עם אנה סוקולוב, שהיא עשתה את הקוריאוגרפיה? אני חושבת שכן, כן. הכרתי גם את אנה, זה נכון. ואז התחלתי לעבור לפלדנקרייז, כי כבר לא יכולתי לסמוך על זה שזה יעבור ואני ארקוד, אז ידעתי שאני צריכה לעשות איזשהו תפנית. וגם בגלל העבודה בלונדון, הרי למדתי גם ניהול הצגות מקצועי, stage management. אז כשחזרתי לארץ עבדתי אצל גיורא גודיק, ושם יש במיוזיקל יש המון ריקוד והמון קוריאוגרפיה שצריך לשמור עליה, אז זה מאוד הועיל לי שהייתי גם בעולם המחול וגם בעולם הטקסט. ונהלת את ההצגות של גודיק לקהל שלי? עשיתי את פורגי ובס, להקה אמריקאית שהגיעה, המלך ואני, מה עוד היה אצלו, וואו, לא זוכרת את השם, כנר על הגג עם האמריקאים, זה היה מדהים. מי בא לעשות את הקוריאוגרפיה אז? האוריג'ינל קריאטורס, לכנר על הגג הוא הביא את הצוות המקורי. למלך ואני הייתה רקדנית יפנית. כן, יוריקו. יוריקו, נכון. אז הייתי מחוברת עדיין למיוזיקלס, מאוד אהבתי את זה, מאוד מאוד. זה גם משחק וגם ריקוד ואיכשהו... ואחר כך נסעתי ללמוד עוד פעם בארצות הברית, אבל ללמוד בימוי. וכבר עזבת את עולם המחול? בתור מחול כן, אבל כבר הייתי מאוד מחוברת לעבודה של פלדנקרייז ולחשיבה שלו,
לגבי הגוף והמוח וכל הדבר הזה. אז בארצות הברית המשכתי ללמוד בימוי, אבל לימדתי, לפעמים לימדתי פלדנקרייז, לפעמים גם עבדתי על תנועה בהצגות שאני הייתי צריכה להכין לבית ספר, אז התחלתי לשלב את זה. ופלדנקרייז זה מעבר שלישי, אפילו אצל ירדנה שפת הגוף הייתה שפת ריקוד איכשהו, אצל פלדנקרייז זה לא, זה נקי לחלוטין. אז זה היה מאוד מעניין לאט לאט להגיע לגוף שהוא לא נשען על מחול, על חשיבת מחול, לא נשען על זה. אבל יש שם תנועה, מכירה את העבודה הזאת, יודעת. כן, מעניין. זה היה לי מאוד מעניין. כן. ואיתו עבדתי קרוב ל-10-15 שנים. באופן אישי. גם אישי, טיפולים וגם שיעורים לקחתי בלי סוף ממנו. איך זה היה לעבוד איתו באופן אישי? תראי, יש לו, קודם כל הוא אומן מעבר לכל דבר אחר, אז הוא מקשיב לגוף ומנגן על הגוף כמו אומן. יש לו את ההבנה של איך הדברים מחוברים, איך המוח מכתיב לך תנועה בצורה מסוימת, איך אפשר לשנות את זה. אז ברור שחלק מהעבודה שהוא עושה על הגוף שלך זה כדי להבהיר למוח שאפשר לעשות את זה אחרת, שזה עיקר הקושי כמובן. אז זה היה לי תמיד מאוד מעניין, וכמובן הקל לי הרבה מאוד על כאבים, שהייתי תקופה ארוכה בכאבים. אבל כל ההבנה של מערכת העצבים וכמה המוח המוטורי דרכו אפשר ללמד הכל, כמעט מגזימה, אבל זה היה לי מאוד מעניין, הקשר הזה, כי תמיד הרגשתי שאני לא צריכה משהו אחר, אני צריכה רק פשוט שהגוף ידבר. אז אין לי הרבה מאורעות. כן, ואת ממשיכה, ואיך זה עוזר לך גם, איך זה, לא עוזר, איך זה חלק ממך שאת... העבודה איתו? שאת עובדת, כן. איך את ממשיכה את זה עם העבודה שלך? תראי, אפשר לומר ש... אמנם התרגילים הם דרך הגוף, מה שהוא היה, יש לו אין ספור תרגילים, אבל בעצם זה מכוון למוח, למחשבה, ואת לומדת, את משפרת את יכולת המחשבה שלך, יכולת ההפרטה, את הדיוק, את משפרת את כל הדבר הזה שזה לא מחשבה אובייקטיבית, עדיין זה דרך הגוף שלך, אבל הבהירות של מה עושה, מה לא עושה, אם את עושה דבר אחד, אז בעצם את לא עושה דבר אחר, וכל הדבר הזה הוא מדהים, מדהים. ואני מרגישה שלא הייתי מגיעה לשום דבר שאני עושה, אם לא הייתי לומדת אצלו, כי היכולת להיות מורכב ופשוט, זה באמת שיעורים מדהימים. ואיך את משתמשת בזה בעבודה שלך היום, מבחינת הדימוי? זה לא שאת זה אני מביימת, אבל היכולת לחשוב בפרטים וסימולטנית בכמה דברים ולשנות כל הזמן, זה דרך הפרקטיס שעשיתי איתו, לפחות ככה אני הבנתי. ודרך ירדנה, הפרקטיס לחכות שהגוף יסכים לעשות את מה שבעצם הוא כבר יודע ורוצה לעשות, ולדעת איך להוביל את השחקן או את התלמידים למצב שהגוף מתחיל לדבר איתם, והם לא צריכים להסתמך על ג'ימנסטיקה או על שום learned process, אלא הם כמו שהם. אז זה מאוד משחרר מאוד ומעניין. זאת אומרת, הצורות שבתנך אולי יצא לך עוד לראות, אז התנועות אני לא יכולה לעשות, להמציא, לבוא מהבית ולהגיד, זה בלתי אפשרי, זה רק דרך השחקנים. עד שהקוריאוגרפיה בזה שבסופו של דבר, how do you organize it? אבל את סוג התנועה, אני לא באה ואומרת, עושה ככה ואני אעשה, אין מצב, זה ממש תוך כדי עבודה, בתדרוך אל הגוף שלהם, עד שמשהו נוצר. ומה זה מעניין? שאני לא צריכה להמציא את שלי, כי אני אחזור על עצמי ללא ספק, ככה אני תמיד פוגשת דברים מפתיעים, זה מה שזה עוזר לי. אבל צריך,
איך את יודעת איך להשתמש במה שאת רואה, לתקוות... זה כבר כן חוש מוזיקלי וחוש תנועתי וקומפוזיציה ואסתטיקה, זה איך אומרים, זה, אני לא חושבת שאני לומדת את זה ממישהו, זה תמיד היה שם, אז זה משרת את כל העבודה. יש איזה רגע שאתה עורך את זה כמו בסרט, את הסדר של הדברים, את הצורה, אבל החומר כולו נוצר בחזרות ודרך הגוף שלהם. והרבה תנועה יש בהצגות שלי. ויש לה גם נותנת להם איזה שיעורים בשביל חימום, איזה... בשביל להכיר כן, את הגוף. כן, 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 כן. אז אני מנסה שלכל מחזה לנסות לזהות איזה תרגול דרוש. ממש ככה, כדי שלא, אם אתה מתרגל לכל דבר אותו דבר, אז התוצאה תהיה אותו דבר. אז יש, לפעמים זה שעתיים שיעור, שאתה מתחיל להוביל את זה מרק איפה הכתפיים, איפה הרגליים, תתחיל לזהות, ולאט לאט לכוון את הגוף שידבר בהקשר לתכנים של המחזה. כך שהמחזה מוליד בעצם את הכל, ולא ה... הרגלים שלי, שזה ברור שזה מאוד מוגבל. שזה יהיה אחד הדברים שרציתי מאוד שלא יקרה לי, מה שקורה לקוריאוגרפים, שהם חוזרים, חוזרים. אז אם אני לא רוצה לחזור, אני חייבת לוותר ולהקשיב מה הגוף שלהם מציע. והרבה פעמים יוצאים דברים שאתה לא מבין מאיפה זה בא, הם בכלל. כן. ואיך זה היה, עם רקדנים, את עבדת רק עם בת שבע? רק עם בת שבע. כן. ניסיתי לעבוד בצורה הזאת, זה ארינה, שיינפלד, רחמים, רון ורוג'ר בראון. בריינט. רוג'ר? בריינט. זה כן ולא עבד. ברור שיש להם range of expression יותר ששייך למילון שלהם, אבל הם הסכימו גם לפעמים, את יודעת, ללכת עם... הצעות שלא קשורות למילון הזה, וזה מה שניסיתי לעשות. אבל זה... אז גם כן, זה לקח תקופה ארוכה של חזרות, ובסופו של דבר, איתם יותר עם דימויים, שיותר, אז זה כמו, אני יודעת, חסידות בקיץ, משהו כזה, אז זה עובד איתם יותר מהר, שאתה נותן את הדימוי. לשחקנים אני לא נותנת אפילו את הדימוי. אני זוכרת שההופעות שלהם היה הכי מעניינות בחזרות. כן, כן. זה היה. כן. גם כי את יודעת, קורה משהו ברגע שהם עולים לבמה וקהל, אז דברים מתקבעים על פי ההרגלים שלהם. קשה מאוד לעשות איזה שיפט למשהו שאתה לא בטוח בו. נסית לעשות עם, עבדת עם רגדנים אחרים, או זה רק ה... אני לא כן. חושבת שעשיתי משהו עם רגדנים, אבל עבדתי כמו עם רגדנים, כן. עם השחקנים, כן. כי אני חושבת במונחים של ריקוד ומוזיקה. אז כך שזה תמיד בנוי, אני תמיד מוצאת בטקסט איפשהו שצריך לרקוד. כן. מה, נחזור לארצות הברית, שהיית שם בתקופה, גם עבדת בלממה. זה כבר שגמרתי ללמוד, הייתי איזה 3-4 שנים בפיטסבורג, ולמדתי בקרניגי מלון יוניברסיטי, ואחר כך עבדתי שם ובטלוויזיה, ואחר כך עברתי לניו יורק, ובאמת השתלבתי בלממה. עכשיו בניו יורק באותה עת הריקוד באמת השתנה, זה כבר לא היה רק גרם וגם לא מרסקיין גם. זה כבר על הסף של הברייק דאנס, התחלה על זה שהגוף יכול לעשות הכל ואת יודעת. אז אתה מקבל השראה מהחופש הזה ומהמצב הפחות מהוקצע, שזה לא הדבר המדויק אבל זה הדבר המתפרץ. אז לימדתי בניו יורק יוניברסיטי, אז שם היו הרבה שיעורי תנועה, אבל היו מושפעים מקליפורניה מאוד, ממה שהלך אז, שכחתי את שם המורה למחול שם בקליפורניה. לסטר הורטן? לא, זה בריקוד החופשי, נקרא לזה ככה. אן, נכון. אן הלפרין, בדיוק. אז הם כולם היו מאוד מושפעים מזה, ו... גם
ג'אדסון צ'רץ', כן, גם כן מכירה שם. אז זה כבר נוף אחר, וזה היה, זה קירב את זה גם לתיאטרון, כי כבר אפשר היה, היום הקיצוני זה שאתה גם יכול ללכת לבית אבות ולקחת את החבורה שנמצאת בבית אבות ולהעלות אותם לבמה, כי יש עניין כבר לראות את הגילאים השונים ולא את המקצועי ביותר. אז זה גם חלק מעולם המחול היום, שזה די מעניין, כן. אז מה סיפר למאמה? ביימתי הצגות, כן. לימדתי ב-NYU ופעם כמה זמן העליתי. אז היה בחילתך מה שעשית? כן, לא, היא לא מתעוררת בכלל. אני זוכרת שבאת לארץ עשית הופעה במגדל דוד. אני לא, אף פעם לא הייתי במגדל דוד, אני אפילו עד היום לא הייתי שם. לא אני, לא. אבל המאמה גם בארץ. אחר כך פתחנו כאילו ערוץ פה בארץ שנקרא למאמה, וזה היה במקלט של שדרות הנציב, קיבלתי מקלט כזה, והתחלתי לנסות לעשות דברים אוונגרדיים. כן, זוכרת שהייתי שם, כן. כן, אבל הצטרפו עוד אנשים וכל מיני במאים עבדו שם. ואחר כך נסעתי ליפן פעמיים כבר מאז שמה. באוניברסיטה התחלתי ללמד זה. איפה למדת בני ליפן? בטוקיו, אצל אוקורה, יאטורו אוקורה. הוא מה שנקרא National Treasure של בקיוגן, שזה חלק מהנורת' תיאטר. ולמדתי אצלו בבית, והופעתי איתם. ביער, הם הולכים פעם כמה זמן ליער, ומהזריחה עד השקיעה, לא משנה אם זה רק הציפורים שם, הם מופיעים, ואני הייתי המערבית היחידה, אבל כיוון שהיה לי בכל זאת חוש לתנועה, אז יכולתי ללמוד את כל התנועות, אז זה היה מוזר, אבל זה מאוד יפה. זה לפני התקופה של הבוטו. בוטו אני לא עשיתי, אני הזמנתי לפה, היה יורי רן שעבד איתי בבוטו, אני לא עשיתי, אבל ראיתי שם הרבה בוטו, זה מרתק לגמרי. את היית בהופעה שהם הופיעו פעם ראשונה בארץ? של הבוטו? כן. אני לא חושבת, ראיתי בוטו ביפן, פה לא ראיתי. כן, זה דומה נורא לירדן הכל, כי גם הם לקחו את זה ממרי ויגמן ומהגרמנים. הם הושפעו מאוד מזה, אבל הם לקחו את זה אחר כך למה שנקרא הרבה יותר לעולם הדימויים שלהם וכל החלק האפל של החיים, אבל כל הקטע עם הגוף והחשיבה דרך הגוף זה ממש free dance, מה שנקרא. מה עוד לספר לך? מה עוד? מרתק. מרתק. איך שחזרת ארץ ואת כל מה שלקחת ולמדת זה שאת משתמשת בזה, את אומרת שאתם מופיעים עכשיו פעמיים בחודש וכל שאר השחקנים עובדים ביחד? לא, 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 אין כבר להקה, אי אפשר להחזיק להקה, אין כסף ללהקה. אז רק מי שיש את ההופעה, יש לנו עכשיו נגיד 6 שחקנים בהצגה שעכשיו אנחנו המלך הולך למות, אז הם מופיעים איתי את הפעמיים 3 בחודש וכל אחד עובד בכל מה שהוא יכול, כי אי אפשר להתפרנס מזה. ואת ממשיכה לעבוד עם קבוצה? לא, אין לי, אין. אני מלמדת פעם בשבוע כיתה בסמינר, אבל אין לי קבוצה משלי. זה כבר גם לא אותו זמן. כשחזרתי קצת, התחלתי לחזור לארץ ואז התחלתי את המלט. שעשיתי. זה היה תקופה שהיה ברור שאף אחד לא מקבל אגורה, ואתה מנסה מקסימום לקבל כוס קפה וזהו. אבל הזמן מאוד השתנה, ואנשים כבר רוצים הרבה יותר להגיע מהר לאן שהם רוצים להגיע, ואת יודעת, it's a different world. כן, בכל מקום, גם בעולם המחול. כן, אני בטוחה, אז לכן זה לא, עבדנו על המלט קרוב לשנה. מרתק זה היה. לי זה מרתק, כי זה לבוא כל יום ולחפור.
כן. אבל המשכת לעבוד בצורה כזאת גם כן עם מכירים אחרים. המשכתי עם אותה קבוצה, המשכתי, עשיתי את וויצק אחר כך. אחר כך שולי רנד כבר עזב לקאמרי, ווויצק, מי זוכר מה עשיתי? אני לא זוכרת בדיוק, אבל אני המשכתי לעסוק בקלאסיקה. התחלתי את התנ"ך, שרומאו ויוליה קודם. ומרומאו ויוליה עברתי להתחיל לעסוק בתנ"ך בעצם, שזה לקח לפחות שנה חזרות ושנה לארגן את המופע, אז כמעט שנתיים עבודה, ואז חצי התחלנו כבר להופיע ואפילו הופענו בעולם, והמשכתי לעבוד על החצי השני, שזה על וישתח ובעירה, שזה מהרגע שהם מבקשים מלך משמואל, שייתן להם מלך, שזה קורות שאול, דוד, כל הסיפורים הראשונים. אז עבדתי גם על זה שנה, זה הופענו 5 שנים עם התנ"ך, בכל העולם. זה היה כדאי, זה היה שווה את זה. והם לא התחלפו, זה אותם האנשים. זה מה שהיה, זה חומר החזיק אותם, וגם שילמו להם יותר אז, הם עבדו 10 הופעות לחודש, ונסעו בכל העולם, אז היה להם סיבה. נמשיך. מטעמי? נו. זה לא הפקה פרטית, אני עמותה ויש לי גוף שמקבל תמיכה מהממשלה. לא, מהממשלה, מהעירייה וקצת מהקאמרי. גם מהקאמרי. אז עם 3 גופים האלה, אבל היה עניין אז לתת כסף לדברים כאלה. היום אי אפשר לתמוך בקבוצה, אין דבר כזה. עבדנו 12 חודשים בשנה, אנשים קיבלו משכורת, אז זה כבר אי אפשר. אחר כך עשיתי את מיתוס, את כל הדרמה היוונית, וזה גם כן עם קבוצה גדולה של שחקנים, וגם עם 7 חזרות, וזה 8 שעות, זה לפחות 2 שעות תרגולים. ואחר כך, מה שהבאתי מירדנה בעיקר, זה שהם צריכים להביא עבודה אישית שלהם בהשראת המחזה. אז כל אחד מביא 10-15 דקות עבודה שהוא מראה אותה לנו. וזה, משם אני לוקחת את החומרים, כי אני רואה איך החומר משרה, נותן השראה להם. אני מבינה לאן הדמיון שלהם עולה. אי אפשר להלביש את זה על שחקנים, זה אי אפשר. אז זה מה ש... זה השיטה שהתחלתי לעבוד איתה. מעניין אותי גם מה שראיתי את זה לפני שאת ראית את קלטנסטרה של גרהם. כן, מזמן מזמן. כן. נכון. אני ראיתי בעצם את כל העבודות של גרהם שהיו בארץ. כן. אז בהחלט הדרמה היוונית, יש לה מזה חומרים, היו. את ממשיכה לחשוב הלאה. אני מנסה, אבל זה לא אובססיבי, זה לא חייב להיות. אני מקווה שמשהו יהיה מספיק מעניין. את בעצם ענית, אחת השאלות שלי הייתה באיזה מידה את משתמשת התחלתי להגיד רגדנים והשחקנים בחומרים שאת לוקחת, הם גם משלמים לך את הכיוון שאת רוצה ללכת? כן, אבל זה העבודה האישית שהם מביאים. אני אראה לך דוגמה, היה לי בוויצק, שזה ממש אחרי המלט, עוד הייתי ממש באיך לחיות עם קבוצה ואיך ליצור עם קבוצה וכל זה, זה עניין אותי אז. ואחד הכללים היו שכל אחד חייב להראות לי מה הוא יודע לעשות חוץ מלשחק. ואני מתחייבת עם עצמי שזה ייכנס למופע. אז כל אחד מראים. מישהו הראה שהוא הביא את כל הכלים והכל ועשה פסטה. מההתחלה, מהקמח, מהזה, ואני התחייבתי שזה יבוא למופע. עכשיו, ברגע שמה שאתה רואה זה בתוך הנוף של המחזה, זה תמיד מצליח. כי זה שייך. עכשיו, יש בוויצק את הקטע שאחרי 4 ימים שהוא אוכל רק אפונה, הוא אוכל את האפונה בפעם האחרונה. ובעצם אחרי זה הוא לגמרי המשתגע ורוצח את מרי וכו'. עשינו אורגיה של פסטה, אבל הוא אסור לו לאכול את זה. אז מכיוון שזה מחזה שבו הצבא
והמדע משתפים פעולה כדי לעשות ניסיון, ניסוי על בני אדם, שזה עליו, ומסעת הנפש של הצבא זה להגיע למוח של, אותה, של האדם כדי לראות איך עושים שיהיה לו מחשבה אחת, אלוהים אחד, שפה אחת, זה האידיאל. הרופא, האידיאל היה איך לעשות אנדרוגנוס, למה לבזבז שני מינים, הטבע הוא לא או בזבזן. בקיצור, עשו את הניסוי הזה עליו, ואורגיה של פסטה, כשברקע, כיוון שהם לומדים רפואה, אחד מסביר את כל מערכת העיכול. אז את רואה מדבר שאני לא הייתי מביאה סטרלה כזאת בחיים, אני לא עושה פסטה ואין לי מושג. אתה צריך להישאר פתוח כל הזמן, זה הכלים. ולא לבוא עם מה אתה רוצה לעשות. יש לך כיוון של החוויה, של מה, אבל רק מהם אתה מקבל חומר מדהים. זה היה מדהים. מגיעים אלייך לפעמים גם אנשים שהם באו גם מעולם המחול, אני בכל זאת תמיד חוזרת לזה. כן, כן. כן. אני לא חושבת, א', אני לא חושבת שרקדנים באים אפילו לראות את ההצגות פה. זה הפך להיות כאילו סוזן דלל ריקוד, תיאטרון זה משהו אחר, לא יודעת שהם רואים את העבודות האלה, אז כך שאין להם סיבה לרצות את זה. פעם רציתי מאוד לחזור לעבוד עם רקדנים, בשביל לחזור לחשוב מחדש על כל הנושא הזה. אז ניסיתי לתת שיעורים בסמינר, זה היה. למה שנקרא, יש להם שם מחלקת מחול וזה. ואני מוכרחה לומר ש... לא יודע אם זו אותה כיתה או תקופה, זה גם בסוף יום לימודים שהם מתחילים אותו בשמונה בבוקר לתת שיעור של 3 שעות מ-6 בערב, זה אי אפשר. בייחוד שזה שיעורים שאני נותן, זה שיעורים שמצריכים מחשבה ופעולה ולא תרים רגליים, תוריד רגליים. זה היה בלתי אפשרי. הם לא הבינו מה רוצים מהם, לא... תתארי, איך את נותנת שיעור? מה השיעור שאתה היום נותן? תלוי למי, כן, לרקדנים אני לא אתנסה, לא, זה לא היה מתאים, עובדה שזה לא הצליח. רקדנים שמתעניינים בקשר בין המחשבה לגוף וליצירה, אני יכולה בשנייה להפעיל אותם, אבל הם צריכים להיות עם איזושהי סקרנות ולא להיות תלמידים. ובעיקר להפסיק להיות תלמידים. אז זה קשה בבתי הספר, תלמידים. זה מה שתמציא את הקבוצה המתאימה. אני נורא מקווה, אני נורא רציתי, כי אני עובדת עם מוזיקה מההתחלה תמיד. הטונות של מוזיקה אני זורקת לחזרות, והכל תוך כדי, ומקווה שיצא לי יום אחד לפגוש עוד פעם איזה קבוצת רקדנים. אני יודעת, אני כבר לא בת 20, אז אני לא יודעת. נראה. ושאת עובדת עם שחקנים, איזה מפגש זה? אותו דבר, אני יכולה לשים להם מוזיקה ואני אומרת להם תתחיל להזיז את זה, תזיז את זה. כל מיני הנחיות שהם לא, אני לא מכתיבה להם את התוכן. הם חייבים להגיע לתוכן והם חייבים למצוא את הקשר בין הגוף לתוכן. אבל זה המאבק שלהם. ואני רק מעצבנת או דורשת. יש איזה תלמידים שהגיעו שממשיכים את הדרך שאת עובדת? נועם בן עזר, שעובד איתי, הוא פה בתמונה, את יכולה לראות שאת לא רואה מרחוק. לא משנה, בתנ״ך הוא היה, בכל העבודות שלי, והוא עובד היום עם תלמידים, הוא עובד דרך הגוף, עם הגוף, וזה עובד איתו נפלא בדרך שלו. אבל בהחלט הוא ממשיך. כן. אבל אני לא ניסיתי ליישם שיטה ולהעביר אותה כשיטה. מי שקלט, קלט מה שקלט. אז אני ממשיכה לחפש הלאה, בעולם המחול. בעולם המחול, אני לא חושבת, אני פשוט התחלתי לקרוא, יש ספר מרתק על מרס קנינגהם שיצא בעברית חדש. וזה לא רק על מרס, זה על מרס וכל התקופה האומנותית והתרבותית בארצות הברית. ובתוך זה יש על מרס. והשפה שזה שכותב את זה, מנתח את התרבות ואת התנועה ואת הגוף ואת מרס קנינגהם עצמו, מרתק, באמת מרתק. אתה רואה שאפשר לדבר גם על הדברים האלה, לא רק לרקוד, אבל
אני לא פגשתי אנשים שעצם הפילוסופיה של מה שהם עושים מעניין אותם, ולא רק הביצוע. אז צריך למצוא איזשהו אנשים שמעניין אותם להבין את הקונטקסט שבתוך זה זה נוצר. כן. זה לא פשוט. איך הייתי אתמול? לחבר, אם נחזור בחזרה להתחלה שלך עם ירדנה במפגש הראשון בטכניקה, שאז זה יגרם, באיזה דרך, את חושבת שיש דרך אחרת שאפשר לשלב את שני הכיוונים שזה יפתח יותר? אני לא יודעת, אני חושבת שהטעות האנושית זה שמנסים ללמד אותנו משהו. מגיל שנתיים, היום זה כבר ברחם, הוא כבר לומד אנגלית, אז כשהיא עוד בהיריון. אז זאת אומרת, הרצון לשלוט בתהליך הוא כל כך היסטרי, ואז אין אפשרות שהבן אדם יתחיל לגלות את עצמו מתוך עצמו, בהקשר של אני רוצה לרקוד או אני רוצה להתנוע. ולכן זה ממש חותך את זה לשניים, תקופה שבו אתה חופשי לחשוב עם הגוף שלך, ועדיין לשפר את המחשבה, לארגן יותר טוב. אם אתה חוזר יותר מדי על אותו דבר, אתה מקבל כל הזמן הערות שקשורות לקומפוזיציה בלי שמלמדים אותך how to compose. עכשיו, איך משם לעבור ללמוד בלט, ואני מאוד אוהבת בלט קלאסי, חבל שאני לא יכולתי לרקוד את זה, אבל איך עוברים לזה בצורה אורגנית, בלי שזה עושה חיץ. אני חושבת שהיום באמריקה זה ככה, הם רוקדים הכל, הכל. אתה רואה אחד שהוא בלט קלאסי, הוא רוקד ברקדנס, הוא עושה ג'אז, הם עושים הכל, ובמובן הזה זה הרבה יותר תוסס. אבל עדיין זה מצריך את השיעור שבו מראים לך את התנועה ואתה עושה. אז אני לא יודעת אם אפשר אחרת. לא יודע. אבל דרך השיעורים נניח של גרם איתך, יכולתי לראות שבונים מהלך של תרגיל שיש בו פריימס מתקדם מסוים עם זה לזה לזה. אצל פלדנקרייז יש מהלך. כל שיעור אולי עוסק ב, אני יודע, תנועה אחת, אבל אתה רואה את כל הפוטנציאל של זה. אני חושבת שמה שהיה יותר בנושא של גרם, שהרגשתי שלא רק התנועה קיימת, אלא גם הסגנון. וזה כן היה לי קשה, כי זה את רוח הדבר. אז אי אפשר היה לנתק. אולי היום כבר שגרם כבר איננה, אפשר לקחת את זה יותר אובייקטיבי, את התנועות, ולא עם כל התוכן שהיה מצורף לזה. אני חושבת שמה שאני ניסיתי או מנסה עוד לעשות זה איך ללמד שחקן לשחק בלי שזה תלוי לא בתקופה, לא בסגנון של המחזות ולא בסגנון התיאטרון, אלא עצם התא האטומי הזה שיודע לשחק. וזה כל ילד יודע. אתה משחק עם הקוביה, אתה משחק עם כדור, אין לזה שום שיטה, אבל המוח פנוי לשחק. מהרגע שאתה מתחיל ללמוד, אתה לא פנוי לשחק עם זה. אתה כבר יודע איך לשחק עם קובייה. אז אני חושבת שיש פה קושי אמיתי. אז אני מנסה להחזיר אותם לשלב הזה, שזה לא תלוי, עכשיו זה סגנון ריאליסטי, עכשיו זה סגנון רנסנס, לא קשור בשום סגנון. והייתי רוצה שככה אפשר ללמד מישהו, לאפשר לו להתנועע, ולא שהרוח הסגנון תיכנס לגוף שלו. שלבלט קלאסי זה נורא בולט, אתה רואה מי עבר בלט קלאסי. אז זה כאילו המשאלה. אני לא חייבת לבצע הכל. ואני שמחה להיפגש איתך שוב, חבל שאנחנו לא עושות שיעור. שתינו. תודה. תודה רבה. יש לך משהו שאת רוצה לחזור? לא, אני כרגע לא חושבת שהחמצתי משהו. תודה רבה, רינה. תודה, ויופי שאת עושה מפעל כזה.